שלישייה, ואנחנו יוצאים לדרך. מחזור ראשון של הבית העליון, עירוני רמת גן מארחת את הפועל ירושלים, צהרי יום שישי בזיסמן, כדור ראשון של קורי וויליאמס, מוציא החוצה, ברנדוף מוותר על הזריקה, סמית לא מוותר עליה, ומחטיא את הניסיון הראשון שלו, כדור חוזר בהתקפה, נוחת בידיים של נמרוד לוי, עם השתיים הראשונות במשחק, הריבון של ג'קורי וויליאמס עם הטיפ. מהפיקרול, לא נתנו חתירות כזו לצבע, בואו נראה איך הם מתקנים את זה אחר הצהריים האלה. נקודות ראשונות במשחק של עירוני רמת גן, מהידיים של מתיאן, סמית מעביר את זה לשלושה פנויה של זוסמן, זה קצר, מתיאן על הכדור החוזר. רושקוביץ מסירה גדולה לג'ורדן כהן עם הנקודות, עירוני רמת גן פותחת מצוין. בואו נראה את משחק הריצה, הנה הופ, לי קידרו באלכסון. זוסמן מניף את הידיים, היי, אני זה. סמית, 8 שניות לשון הזריקות. לוי לעוד זריקה לחוץ, הקשת וזה בפנים, נמרוד לוי, בשלושה הראשונה. אני יכול להגיע לכדור הזה, מישהו צריך לחפות עליי. רושקוביץ לבד לגמרי בתוך הצבע, מקבל את הכדור ממתיה, ועוד נקודות של לוח זר. ברוך מאוד, כמו שדיברנו בפתיח למשחק, יכול לשים את הכדור על הרצפה. סמית, לשלוש, מול ירושלים, תחילת המשחק הזה עם שניים. או, מי זה מושקוביץ' ואיפה אדם אריאל בפוזשן הזה? עוד כדור חוזר בהתקפה, זוסמן פוסטה, בעל ג'ורדן כהן. נקה בחצי ואב, אופי של פעולה של יובל זוסמן, מנצל את יתרון הגול. עדיין הוא מקבל את הכדור בהתקפה עם 5 שניות לזרוק. הוציא את זה לאומת, לשלוש. נוני עומד עם השלושה הראשונה של רמת גן במשחק. התחלה טובה מאוד בשני הצדדים בצד ההתקפי. רנדוף מקבל את הפיק של טיילוס, עולה לזריקה והמיד ריינג' רק משם. מה, הוא עושה כל כך הרבה דברים. ימין המידע. אני עושה כרגע משהו על ליבי רנדוף. כשאתה רואה את רונזי קולסון, אנחנו יודעים מאיפה הוא בא. שטרסבורגי וזה, אז גם ליבי רנדוף אני יודעתי שווה יורוליק. חד משמעית שווה יורוליק, ככל הנראה. והוא מוריד את הקבוצות לפסק זמן עם יתרון 15-9 של הפועל ירושלים. יותר קטן בגילאים טיפה מבחינת ה... חמות, לעצור את ההתקפות המעבר המהירות של ירושלים, ובעיקר גם מרגיע את מנגוק בפסק הזמן הזה. תודה רבה, בינתיים חזרה מצוינת מהטיימות לנברגי לשלשה של אדם אריאל. לשלשה של אדם אריאל, אז הנה פה החילופים דוברת, ואז זוסמן קצת מאחר פעם ראשונה, והוא חייב עזרה לך. אין המילטון גם, או שזה כבר פסל? יש מושקוביץ'. כן, מדברים על כל מיני שחקנים שהלכו והיו בקבוצה הזאת בינתיים. שניידרמן, עם הפלוטר זה בחוץ, משור, עם התיקון הלא מוצלח, אבל מתיה. עם הדנק, זה מתיין, שתופש שם את היד, הוא חטף מכה, הוא עוצר את המשחק, וג'ונסון ינצל את זה, יש 2 נקודות קלות במעבר, ורק זה חסר לשמוליק ברנר, לאבד גם את מתיין, שעורי התקפת מעבר עם יתרון מספרי, ומנצל את זה לניסיון הבא של ג'קורי וויליאמס, זה בחוץ, יונתן אלון זוהם, שם על הדר פאר שלא שרק לעבירה, אבל כן, טוב מנצל את זה לשלושה, יצא טוב לירושלים, ששקט מתחילת המשחק. שניידרמן לוקח את השלושה, בפרצוף של ג'קורי וויליאמס, זריקה לא טובה, התקפה להתקפה של משור, מסירה מעולה לעומת, עם 2 נקודות. יובל שניידרמן התפשר על הקביעה, זה ביגמן, אז מישהו חייב לעזור לספידי סמית גם. עומת, לוחץ, חוטף. שניידרמן שולח את מלמד שמשאיר את זה מצוין לקרם משור. אנחנו נשחק בצוות הרפואי קצת פחות בטוחים, אז עדכונים בהמשך, אבל אומרים מרגיעים ברמת גן, לא חמור כפי שחשבנו תחילה, זה היה לא רע, נראה המהלך האחרון. הנה, אבל קח את זה, קח את זה, דווקא מי זה שם היה? קריס ג'ונסון שהתאושש, ופה מישהו איבד את קרם משור, אז הלחץ על הקריס. אריאל, 2 יוצאים אליו. רומת נותן את זה מצוין לג'ורדן כהן, עכשיו מישהו שם נרדם, סליחה, זה קרם משום כמובן. ויונתן... מאוד כועס כמו שזיהית הארז עד שקורי וויליאמס אומר, אתה יותר מדי עם הכדור, תעצרו את הביזיון בצבע, אומר אלון, מי שלא ירצה לשחק, יעוף. תודה רבה, ליבי רנדולף, נעיף שלושה ושם אותה רק רשת. הפכו את קרם משום למייקל ג'ורדן. תאר לך שעכשיו בפסק זמן הזה, שמוליק ברנר יגיד, מה אתם עושים לו את הכדור, מה אתם חושבים, שהוא מייקל ג'ורדן? הנה, קריס ג'ונסון אולי הוא מייקל ג'ורדן מהפינה לשלושה ש... כמעט מרימה את הרשת ותוקעת אותו על החישוק, וזה פסק זמן מהיר. מושקוביץ, מול נמרוד לוי, עם החדירה, יש עבירה.
ונקודות של איתי מושקובי. וזה מה ששמוליק ברנר ביקש בפסק זמן, הוא אמר לך מה שאתה יודע, מה שאתה טוב בו, אבל אני שיהיה שם גם איזה F-word קטנה, לא? צפוי לחזור לשחק, ואלה חדשות מאוד מאוד טובות עבור עירוני רמת גן. רנדולף רוצה עוד שלושה מאותה נקודה פחות או יותר, איך הכדור נכנס חלק, איזה אלגנטיות, כדור חוזר. קצת מכריחים, קצת יצאו מהשטף, דווקא במשחק בירושלים הם היו מאוד סבלניים. רנדולף עושה הכל. יחד איתו ועם שניידרמן, ג'ורדן כהן, אולי יותר מתאים לו מהלחץ שיש בירושלים. כהן בינתיים עם שלושה ראשונה, כמה שזה חשוב. סביב. מאוד מרשימה, ממוצע של מעל 10 נקודות העונה, וזה עוד כולל את שני המשחקים הראשונים שלו בפועל חיפה אחרי חזרה לנסיעה ארוכה, בינתיים עוד כדור חוזר, רנדולף נותן את זה לספיד ספיד שלא ממש היה מוכן, אבל מצד שני הוא תמיד מוכן, זוסמן ממשיך לוויליאמס כטריילר, איזה דאנק ג'קורי וויליאמס, בטירוף שם. יש לנו בבוקס אין וואנו שדיאנתי לרגע, בינתיים וויליאמס לעוד הטבעה, וג'קורי וויליאמס מרעיד כאן את החישוקים וחוגג. כמו כל כמו אנחנו רואים את הכדור הזה של נועם חברת, מרגיש קצת יותר טוב. סטטיסטיקה יחליט, בומט. נסיע לשלושה פנויה לגמרי של מושקוביץ. עירוני רמת גן עם חמש נקודות רצופות. אני אומר לך, ארז, לסיום המחצית הראשונה, ספידי סמית מוציא את זה החוצה לזוסמן, לרנדולף, לוקח סייד סטפס לסטפקס, לצ'אקה של הצ'אקות. הוא לקח פה זריקה בלתי אפשרית, זוסמן מה שנקרא זה רק לו גרנייט, אתה יודע, כך תתמודד אתה עם ההתקפה התקועה הזאת. כהן בינתיים, ג'ורדן כהן מהמיד ריינג' בפולאפ, שמע את הדיווח של פופינגר בינתיים, סוף מחצית ראשונה, קריס ג'ונסון על הבאזר לשלוש, סוויש בארץ הסווישים, אחרי שקיבלנו צ'קה בארץ הצ'קות, והפועל ירושלים סופרים עוד מ-15 מחוץ לקשת. פה יש את העזרה של מנגיאנג, עזרה לא טובה, היא לא על קו מסירה, וג'ורדן כהן היה צריך לעזוב את הפינה, לעלות גם הוא, להרגיש את שעון 24, לעזור. בהתקפה הראשונה ברבע הזה. עד עכשיו 5 נקודות שלו, 4 אסיסטים, חודר, רוצה את וויליאמס, ואסיסט 50. נדעת לעצור, סמידי סמיד, כדרר, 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 הלך, חזר. קצת מוכרת העבירה, יש המשכיות, אדר פר נותן כאן סל בעבירה לנוני אומות. אוקיי, מגע היה, נשרקה העבירה. לוי מקבל את זה בתוך הצבע, סוחט מגע, יש לו נקודות, גם עבירה, מחזיר במהלך אדואן. אולטימטיבי, אבל הוא נועל פה, ולא בפעם הראשונה עם אדם אריאל. שוב, עד שהעזרה מגיעה, אין גם לחץ על המוסר. זה מהלך, שוב, כמו המהלך הקודם. ריבון בידיים של נמרוד לוי. סמית, שלשה במעבר, כמעט ולא מזיז את הרשת. עדיין ירושלים כבר עם 4 עבירות ברבע הזה, והנה אדם אריאל מתחיל להיכנס לעניינים אחרי 2 זקות העונשין. הנה, הם נכנסו עכשיו להתקפה. טק, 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 מצב ראשון. יעל מלמד עם תיקון של ריבאונד התקפה. ריק שניידרמן עכשיו חוטף כדור מהידיים של ליבר רנדולף ומוציא את אריאל קדימה למתפרצת של סל ועבירה. אדם אריאל עכשיו פסק זמן של יונתן אלון. תראו את שניידרמן, כל הקרדיט מגיע לו על המהלך האחרון. אלה סלים של נחישות וגאווה לעשות דברים על פוינגל שמקווץ הגנה כדי לשחרר שחקן. הנה זו הדוגמה. כדור חוזר בהתקפה שם עם הטיפ של קריס ג'ונסון אחרי ההחטאה של ליבר רנדולף. שוב יוצא חזק אגרסיבי לפיק אנד רול, מעכב את ההתקפה וגם גורם לאיבוד בסופו של דבר, רק ששניידרמן חוטף את זה בחזרה ונותן למלמד. יובל שניידרמן עם מהלכים גדולים בהגנה, בהתקפה, איזה ביטחון גם, תראו, זה כאילו פה 10 שנים כבר. אני אגע בנקודה הזו. דוברת, מחטיא עוד זריקה, רושקוביץ על הריבאונד, שולח את זה קדימה, מלמד לצד וחצי, נקודה הפרש. סמית, מקבל את השחקנים שלו. קרינגטון, לספידי סמית, דוברת לא מעשה ספרים שלשה ושם אותה, מזל טוב לנועם דוברת על השלשה הראשונה שלו העונה. יופי של מסירות בהתקפה הזאת, זוסמן מחטיא את השלשה, יובל זוסמן היום, שתי נקודות ב-16 דקות בצד השני מלמד, 8 נקודות, שוב כמו לפולה, נצחת בבית 85-74, את עירוני נסיונה. כאן אצלנו פחות מ-8 דקות לשחק, ג'קורי וויליאמס מגיע של אומת
מסתובב, מגיעה עזרה של לוי, שלושה אלומת, הוא מוציא את זה לשלשה של מלאמה בסוף שעון, ספיט, תראו את אדם אריאל, לא מצליח להשיג את הכדור הזה, אבל יופי של זינוק, ובצד השני אליוק של קרינגטון לג'קורי וויליאמס שקופץ שם מעל הראש של מושקוביץ. זאת אומרת, מכבי רמת גן לא מצליחים לאתגר את הפועל ירושלים יותר מאשר השלוש אוסבלייזרים, ג'ונסון, אימרות לוי עכשיו, בשבילי גם זוסמן וקורונליוס הם פורוורדים שיכולים לסגת בחוץ, אבל מבחינת יכולות התקפיות הם חד משמעית פורוורדים ולא גארדים. הם אחרי פסק זמן, ישר מביאים נקודות. ATO place, after time out place. גם פה סוג של after time out, יובל זוסמן בשעה טובה עם שלושה ראשונה היום. שוב סמית מציא חוץ הכדור לליבה עם רנדולף שקולע את השלושה הרביעית שלו. סמית סמית רב אומן מלך האסיסט, חוזה שנים האחרונים מאוד אינטנסיביים מבחינת הפועל ירושלים, אתה רואה תזוזה בכדרור ובזה. בבקשה אדם הראל, שלושה שלישית ב-50%, 16 נקודות היום. איזה טעות ואיזה עיבוד, ומשור שועט קדימה, נותן את זה שוב למלמד במתפרצת, יעל מלמד. שניידרמן על הפרקט עכשיו עם אדם אריאל. רק שני פוזשנים מפרידים בין הקבוצות. איזה כדור של יובל שניידרמן לעוד שתיים של אריאל שעולה ל-80. אנחנו יכולים לראות את זה. נועם דוברת רך שם עם מרחק אחורה, זוסמן חיכה לו שיעלה. שמחפש את ניצחון ראשון העונה מול עירוני רמת גן במפגש שלישי. איזה הגנה של הרמת גני. עדיין זה משאיר את דוברת פנוי לשלשה, נועם דוברת. וולקאם בק לכדורסל הישראלי, נועם דוברת. רנדולף מול ג'ורדן כהן, הוא גבוה ממנו בראש וחצי, הוא מנצל את היתרון הזה ושם נקודות. ליווי רנדולף עם הסבסוב הזה. אמרנו, שחקן יורוליג. והנה אל מלמד ימשיך ככה, עזוב יורוליג, כן? אבל הוא הולך להיות שחקן, ואריאל צועק, אני פה, אני פה, אני פה. מלמד קצת מאחר במסירה. איזה הגנה של רנדולף שחוטף את הכדור מאדם אריאל וסוגר עניין פה עם אליוק לג'קורי וויליאמס. שואו טיים. ליווי רנדולף, איזה איכויות, איזה איכויות. איך הוא רדף שם אחרי אדם אריאלה? והנה פה אנחנו רואים את החטיפה. מרים את הראש, מוליך את המעבר, בודק בדיוק מתי הוא יכול לתת לוויליאמס את הכדור הזה. זהו זה, המשחק הזה מגיע לסיומו. הפועל ירושלים רושמת ניצחון ראשון העונה על עירוני רמת גן, 93-79, פותחת את הבית העליון ברגל ימין,